במלחמת לבנון הראשונה, אחד הקרבות המפורסמים היה על הכפר מיידון. בקרב נהרגו 3 לוחמים מחטיבת הצנחנים ועוד 17 נפצעו בדרגות שונות. אחד מהם הוא בן איתמר, תושב מעלה אדומים. שם, בכפר ההוא, כמעט ואיבד את רגלו. 5 שנים אחר כך כבר יצא לקרב אחר. קרב שבסופו ינצח ויעמוד על 2 רגליים. למבצע קראו מבצע חוק וסדר. זה היה למעשה טיהור של מחבלים בכל אזור דרום לבנון. המבצע היה מבצע מאוד רחב של כל חטיבת הצנחנים. תוך כדי הוציאו אותנו לכיוון הכפר מיידון, את גדוד 202 ומסייעת 890. מסייעת 202 יחד עם הצוות שאני הייתי צמוד אליו עם ג'רי, עם המגד, פרצנו לכפר. ביעד לא נפגע לנו אף אחד כתוצאה מלחימה. נפגעים היו יותר כתוצאה מארטילריה, או אש מרגמות. והדבר היחיד שאני יכול לסכם את זה, זה פשוט החבר'ה, המפקדים, החיילים, פשוט היו סוג א', זאת העבודה שלהם בצורה מקצועית, בלי התפשרויות. ואני חושב שזאת גם התוצאה. היינו עוברים מרחוב לרחוב, ממחבל למחבל, היינו פשוט מחפשים אותם בתוך הסמטאות, בתוך המחפורות ונלחמים איתם. הפגיעות שלנו במחבלים היו מאוד מקרוב. זה היה ממש מרחקים של 1.5 מטר, 2 מטרים, עד כדי ממש מגע של אחד עם השני. קרב מאוד מאוד צמוד. אחרי כמה שעות טובות של לחימה, החוקר שבויים של החטיבה נפגע. נכנסתי פנימה לחלץ אותו, תחת אש, ממש, תוך כדי סיכון מאוד גבוה, ותוך כדי החילוץ, מיד אחרי שחילצתי אותו, ופיניתי אותו לתאגד, חזרתי, חברתי חזרה לצוות, ואז נחתה פצצת מרגמה. באותו רגע, קודם כל, אני אף לא מבין כל כך מה קורה לי. החובש הגיע אליי מאוד מהר. נפגעתי ברגל, ברגל שמאל. פינו אותי אחורה לתאגד. חיכיתי למסוק שפנה אותי לרמב״ם. לקח די מהר. קיבלתי טיפול ראשוני בשטח. טיפול ראשוני שלמעשה הציל אותי, הציל את החיים שלי, הציל את הרגל. כי מה שקרה, העורק הראשי נפגע וקיבלתי חוסם עורקים מיידית. והרבה משככי כאבים, אבל במידה מאוד נכונה, בשביל שאני לא ייפגע, שהראש לא ייפגע, כי איבדתי המון דם. אז החל מסע שיקום, מסע שיקום מאוד גדול. בשנת 1993, חמש שנים אחרי, כשבתקופה הזאת הספקתי להתחתן וביתי הגדולה נולדה, והתחלתי ללמוד בטכניון והתחלתי לשקם את החיים שלי. ומה שקרה אחרי 5 שנים זה שהתחיל להיגרם נמק, נגרם נזק, והתחיל להיגרם נמק שעלה כלפי מעלה, וכל זמן שעבר הסיכון לרגל היה הרבה יותר גדול, והיו צריכים לכרות את הרגל יותר ויותר גבוה. זה כבר היה מסוכן. פגש אותי אורתופד, איש מקסים, רופא בשם יוסף לאו, דוקטור לאו. והוא הציע לי, הוא אמר לי שיש טיפול חדשני, מיוחד בקנדה, בטורונטו. בבית חולים הר סיני, מאונט סיני הוספיטל, שעושים שם השתלות של ברכיים. ואותה פגישה עם אותו רופא, עם דוקטור לאו בהדסה הר הצופים, הכניסה בי תקווה. רק שזה עולה הרבה כסף, וצריך לקבל אישורים לעניין, או לבוא עם כסף פשוט. כסף כמובן לא היה לי, לא סכומים כאלה, זה המון כסף. הרבה כסף, זה יותר ממיליון דולר קנדי.
אז התחילה הסדרה של בקשות למשרד הביטחון שיממן את הניתוח. סך הכל אני נכה צה"ל, עם אחוזים די גבוהים. סירבו, ממש סירבו. אמרו שזה לא בטוח, זה עולה הרבה כסף, ואין מימון לדברים האלה, וזה לא מאושר, והניתוחים עצמם הם בניסיונות בקנדה. אז בארץ בטח ובטח שלא מאשרים דברים כאלה. אני לא רוצה להישמע לא טוב, אבל אחרי, או מה, או באמת, להגיד את המילה מלחמה במצב כזה, זה מאוד קשה לי, כי מלחמה מבחינתי זה משהו אחר. אבל אחרי ניסיונות כושלים, לא הייתה לי ברירה, ופתחתי בשביתת רעב. והגעתי בדרך לא דרך לקריה בתל אביב, למשרד של שר הביטחון. דוד עברי היה מנכ"ל משרד הביטחון, ודוד עברי קיבל אותי. אני ישבתי שם ממש בשביתת רעב, אני לא הסכמתי לאכול, לא הסכמתי לשתות, לא הסכמתי לקום. מרגע שנכנסתי ללשכה שלו בקריה, לא הסכמתי לצאת, לא הייתי מוכן לחזור הביתה. אתה יושב בלשכה, לא זז. אני יושב בלשכה, על הרצפה, לא זז. לא מעניין אותי. אומרים לך בחור, מה... חמש בערב, החיילים, החיילות, רוצים ללכת הביתה, לסגור, אני לא הולך הביתה. ואז הוא ניגש אליי, ישב לידי, וסיפר לי שהוא היה מפקד חיל האוויר לשעבר, דוד עברי, והוא... יש לו הרבה חיילים שנהרגו, טייסים, הרבה חיילים שנפצעו. הוא עבר כמה מלחמות, ישב לידי, דיבר איתי, ממש כמו אח גדול, כמו אבא. והבטיח לי שיצחק רבין לא מגיע, הוא לא יכול לאשר דבר כזה. והבטיח לי שיום למחרת הוא אמור להגיע ללשכה בתל אביב, לקריה, והוא יפגיש בינינו. ואחרי כמה ימים באמת נפגשתי עם יצחק רבין, זיכרונו לברכה, בקריה בתל אביב. והוא כעס מאוד, לא עליי, הוא כעס מאוד על כל העניין הזה שאיך בגלל כסף לא מאשרים ללוחם שנפצע בקרב בלבנון השתלה מחוץ לארץ, אפילו שזה ניסיוני. והוא קרא לדוד עברי, והוא קרא שהוא היה ראש הלשכה שלו, ולעוד קצינה שם שקראו לה ורד, אני לא זוכר בדיוק את התפקיד שלה גם. תפקיד די בכיר היה לה, והוא אמר להם, הוא יוצא מפה ואתם יורדים איתו למטה, יש, תחתמו על כל הניירת, והנה התיק שלו, אני מאשר את הכל, ומיד מפה למשרד הנסיעות של משרד הביטחון, יש משרד נסיעות למשרד הביטחון, שצה"ל קשור אליו גם כן, ומיד לתאם את הכל. הגעתי לבית החולים באותו יום שהגענו לטורונטו, עשינו מה שנקרא צ'ק-אין, התקבלנו לבית החולים, קיבלתי ביפר, אז לא היה פלאפונים, ואמרו לי שברגע שזה מצפצף אני חייב להגיע אוטומטית לבית חולים, אסור לי לעזוב רדיוס של 50 קילומטר מהבית חולים. הביפר מה, מודיע על תורם? ברגע שהביפר מצפצף, יש תורם. להגיע, הוא מצפצף רק כשיש תרומה. ולמזלי, 11 ימים לאחר שהגענו, הביפר צפצף. זה היה... ממש מזל, כי בחור צעיר בן גילי באורלנדו, פלורידה, בחור בשם מרטין, שפגשתי את המשפחה אחר כך והייתי איתם בקשר, די בקשר איתם, נהרג בתאונת אופנוע, והמשפחה הסכימה לתרום את האיברים שלו, ומבחינת התרומה שלו אליי, הברכת אימא. אם אני אומר את זה, שנכות נכות היא בראש. מי שמרגיש נכה, יהיה נכה. מי שלא מרגיש נכה, לא יהיה נכה. אני פשוט לקחתי את עצמי
בצורה, אני חושב, הכי חזקה שיכולה להיות, הכי ברורה שיכולה להיות, ושיקמתי את עצמי בעזרה של המשפחה, חברים, המון, עם תמיכה של משרד הביטחון, אגף השיקום, חד משמעית, בלי שום בעיה, גם מבחינה מקצועית, יצאתי ללמוד, ושיקמתי את החיים שלי בצורה כזאת.